בשיעור זה נלמד איך להגדיר תאורת לילה בווינדוס 11. תאורת לילה חשובה מאוד לשמירת העיניים בתנאי חושך כשאנחנו משתמשים במחשב. אז בואו נראה. לוחצים על התחל, הגדרות, צג, והנה תאורת לילה. בכפתור זה ניתן להפעיל או לכבות את תאורת הלילה. לחיצה עליו פעם אחת תפעיל את תאורת הלילה, ולחיצה נוספת תכבה את תאורת הלילה. פשוט וקל. בואו נעבור לשיעור הבא.